שעכשיו, מה אנחנו חוקרים? אנחנו בעצם חוקרים את הרצון. האם הרצון הוא בעצם התרחשות, או שהוא, האם הוא שונה מכל התרחשות אחרת? נכון או לא נכון? נכון. מה הבנו עכשיו? מה אנחנו בעצם חוקרים? תראה, כי אין לנו שני תהליכים. הרצון לא שונה מהתרחשות כמו שפרפר זז. או כמו שמים זורמים בברז. שזה לא תלוי בך, אתה לא מחליט, נגיד גשם שיורד, אתה לא מחליט אם הוא ירד, אתה לא מחליט באיזה עוצנה הוא ירד. בוא נגיד שזה כן מחליטים, אבל נגיד, כי אתה יכול להגיד, טוב, אנחנו יכולים לשנות, אבל נגיד את המהירות שכדור הארץ מסתובב, אתה לא יכול לשנות. יש דברים שאתה לא יכול לשנות אותם. אז זה כאילו, זה בעצם רק פשוט התרחשות פנימית, וזה התרחשות חיצונית. אין פנימית וחיצונית, גם המילה פנימית זה התרחשות. אוקיי. גם שאתה אומר, אני, זה גם התרחשות. תסביר. מה הוספתי עכשיו? שלא רק הרצון הוא התרחשות, אלא גם... אתה זה התרחשות. תסביר, מה זה אומר? שאם הרצון שלך זה התרחשות, גם אתה זה התרחשות. עצם העובדה שאני חושבת... לא, אני רק רוצה לתקן. זאת אומרת, אם, אז זה לא נכון. הרצון שלי התרחשות כי הוא התרחשות, ואני התרחשות כי אני התרחשות. זה לא אם הרצון אז, אנחנו לא באים אז. כי אם אתה תלוי באים, אז מי אמר, לא, לא, אולי זה התרחשות, וזה לא התרחשות. כמו שהפרפר זה התרחשות, גם אתה התרחשות. נכון, השאלה, לא, הקיום שלך, זאת אומרת, אומרת, אני, אני. אז אמרנו, אני רוצה התרחשות. אבל אני, זאת אומרת, אומרת המילה אני, מה זה אני? מה זה אני, בתכלס? זאת אומרת, אומרת המילה אני, מה זה אני? מה זה אני? תחושה. של מי? אלוהים. אלוהים, פגשת אותו? מה, אל דבר איתי לאלוהים. תגיד דברים שאתה מבין אותם. מה זה אני? חלק מהמציאות. נניח שאני זה תחושה של אלוהים. ומה זה אלוהים? תחושה של אלוהים. מה זה אלוהים? הנושא הוא פשוט. המילה אני, רצון, זה תחושה לכל דבר ועניין. אוקיי? עכשיו, מי מרגיש? מי מרגיש? פרפר זה לא תחושה? השאלה מה זה תחושה, אבל הרעיון הוא... הוא אף כי יש לו תחושה של עצמו שהוא אף. הוא גם תחושה. אתה מרגיש שהוא אף, יכול להיות שאין פרפר בכלל, רק אתה חושב שיש פרפר. כל מה שאני מנסה עכשיו לעשות, זה אני מנסה להגיע שתגיעו להשתוות. מה זאת אומרת השתוות? השתוות פירושו שבהבנה שלך, עכשיו תשאל מה זה שלך, אבל בהבנה שלך, שאתה תבין שאין הבדל בין פרפר שאף באוויר לבין מטוס שאף, לבין מישהו שצועק עליך, לבין זה שאתה רוצה שלא יצעקו עליך, לבין זה שאתה בכלל שומע אותו שצועק עליך, לבין זה שאתה בכלל קיים. כאילו כמו שהגרגיר אבק אף באוויר, ככה אתה קיים. כאילו אין פה איזה... זה לא שאני קיים ועכשיו איזה גרגיר אף באוויר. לא, לא, לא. זה שאתה בכלל קיים, אתה לא תלוי בך, אתה יכול... אתה יכול לוודא שאתה תהיה קיים? כאילו מישהו יכול להתחייב שהוא יהיה קיים? יש תודעת ביטוח שתהיה קיים, אולי בעוד רגע לא תהיה קיים. לא אולי בעוד רגע תמות, אולי בעוד רגע לא תהיה קיים. כי הדתיים חושבים שאחרי המוות הם ממשיכים לחיות. אבל זה לא נכון. מי יכול להתחייב שהנשמה שלו תחיה לנצח? אולי גם אחרי המוות אתה פתאום תיעלם. אולי הכל ייעלם בתוך שנייה. הנשמה... לכן, אחת הטעויות בדת, שבן אדם מוכן שישלמו לו בצ'קים דחויים. כי הוא עושה מצוות, שאחרי שהוא ימות ייתנו לו גן עדן. אבל מי אמר בכלל שתגיע לשם? אולי אחרי שתמות, אלוהים ימאס לו ממך, אגיד עזוב, יאללה, נתנו לו שנה גן עדן, מספיק, לא רוצה יותר שיהיה קם, ואז לא תהיה יותר קיים. הם עוד מפנטזים לקבל גן עדן נצחי, והם לא קולטים שהקיום שלהם בכלל לא מובטח. יכול להיות שגם הגן עדן לא יהיה קיים, לא בטוח שאתה תהיה קיים, שום דבר לא בטוח שיהיה קיים. המעוף שלו והתחושה שאני קיימת, איך הם זהים, האם הם זהים ואיך הם זהים. מה, תסביר את מה שהיא שאלה. אני רוצה להבין אם הפרפר שאף הוא זהה לתחושות שלה. טוב, לתחושות שלה, לתחושת הקיום שלה. תחושת הקיום שלה. לא רק לתחושת הקיום שלה, לשאלה, לעני שלה. כן. עכשיו הנושא הוא די פשוט, בסופו של דבר אנחנו לאיפה אנחנו מגיעים? שהכל אחד. לא, לא, כן, מה אנחנו מגיעים? אנחנו בעצם מנסים לחקור את המהות של המציאות. מה אמרנו? אמרנו, אני רוצה להרגיש טוב, להרגיש טוב פירושו התאמה בין המציאות לרצון,
אז אמרנו, בוא נבדוק לפי מה המציאות עובדת, לפי מה הרצון עובד. בסדר? מה שאנחנו בעצם עושים עכשיו זה אנחנו מנסים להבין מה זה מציאות, מה זה רצון, מה זה תודעה, מה זה בכלל. עד שאתה שואל אותי איך זה עובד, קודם כל מה זה? ואני אומר, תגיד לי למה אני רוצה את הרצונות שלי? רגע, אבל מה זה רצון בכלל? אבל למה אירועים מתרחשים בצורה כזאת? אבל מה זה אירועים? דוגמה, נגיד בן אדם, נגיד, נפל לו אבן על הראש. זאת אומרת, למה אבן נפלה לי לראש? רגע, מה זה אבן? מה זה כוח המשיכה שמופעל פה? מה זה הראש שלך? מה זה הדברים האלה? קודם כל תבין מה זה, ואז תנסה להבין לפי מה זה עובד. הבנו את זה? מה הבנתם? שכל דבר שקורה, אם נפלה לי אבן על הראש, או תהליך אחר שקורה, כלשהו, קודם כל להבין, לפני שאני שואלת איך זה עובד, כאילו, מה זה בכלל? להבין מה זה הדבר הזה, ואיך הוא פועל, והאם בכלל הוא... את כל המנגנון שלו. מה, בן אדם לדוגמה שואל, איך הפלאפון עובד? תשאל מה זה בכלל פלאפון, מה משתמשים בו. אם תבין מה זה פלאפון, אז אולי תבין איך הוא עובד. אבל אם אתה עדיין לא מבין בשביל מה המכשיר הזה נוצר, אז איך תבין איך הוא עובד? זאת אומרת, אנחנו כרגע מנסים להבין מה זה מה שיש כאן, מה זה המציאות הזאת, מה זה. אתן לכם דוגמה. יכול להיות לדוגמה שכל המציאות הזאת זה חלום של אלוהים. יכול להיות שזה מישהו שקיבל מכה בראש באיזה עולם אחר, השתגע ואז הוא חולם אותנו. יכול להיות. ואז כל מה שקורה פה זה אקראי לגמרי, ואז אין לנו שום, ואז גם אין לנו כבר שום שאלה, כי הכל אקראי. אנחנו מנסים להבין מה זה המציאות הזאת, מה זה הדבר הזה, מה זה האירועים האלה, מה קורה כאן? אנחנו נמצאים עכשיו בתוך מקום גדול שמתרחשים בו אירועים, נכון? אבל מה זה המקום הזה, מה זה הדבר הזה, מה זה? תסביר, מה אנחנו מנסים להבין? מה הבנת חלקית? אני יודע, תקשיב, אנחנו נכנסים לעמוקים. אנחנו עוד לגן על המערבולות. אם זה העמוקים, יש לנו עוד מערבולות אחר כך בדרך. שאמרת שיכול להיות שאנחנו, יכול להיות שאנחנו חלום של, של אלוהים. שמישהו, לא, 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 שמישהו חולם אותם. כמו שהיה אחד שקם הבוקר, והוא שאל את עצמו, האם אני פרפר שחולם שהוא בן אדם, או בן אדם שחולם שהוא פרפר? אולי אני בכלל פרפר שהשתגע וחושב שהוא בן אדם. אולי כל מה שאנחנו רואים זה חלום. אולי. אולי אנחנו בכלל בתוך חלום של מישהו אחר. אולי אנחנו בתוך החלום של עצמנו. אולי. אז מי זה עצמנו? מי חולם אותנו? למה אנחנו חולמים ככה? למה החלום הוא כזה? למה החלום הוא לא אחרת? מה קורה כאן בכלל בעניין? הבנו? מה, חייבים להבין, כדי לגלות את האמת, צריך לחקור צעד צעד. אנחנו מנסים להבין מה זה המציאות. אוקיי, מה הבנו? מה אנחנו חוקרים? ואם נבין מה זה המציאות, אז נבין את החוקיות שלה, ואז נבין האם אפשר להגיע להתאמה בין הרצון לבין המציאות. אני הבנתי ש... אז יהיה לנו תמיד טוב. אני הבנתי ש... בעצם הרצון הוא חלק לא נפרד מהמציאות. כי אם אני לא מחליט מה קורה, אני לא קובע מה קורה, אני בעצם, אם אין לי... בחירה חופשית, אז בעצם גם אני זה חלק בלתי. אבל יש דברים שיש לך, אבל מה אתה חווה? אתה לא מרגיש שיש לך בחירה חופשית? ורצון, אבל עוד פעם, גם הרצון בא מאיפשהו. אתה מדבר איתי עכשיו? אתה רוצה לדבר איתי? אתה מרגיש שאתה רוצה לדבר איתי? כן. אז הנה, אתה מרגיש שיש לך בחירה חופשית. איך זה שיש לך? אם אין לך, איך זה שאתה חושב שיש לך? אבל יש איזה משהו מאחורי הרצון שגורם לי לרצות לדבר איתי. אבל סבבה, אבל אתה מרגיש שאתה בוחר אותו, נכון? אתה עכשיו מרגיש שאתה בוחר לדבר איתי? אתה אומר, כן, אני בוחר לדבר איתך, אני יכול לדבר, כן, אבל מי זה אני? לא יודע, אני שואל, אבל אתה עדיין חווה שאתה מרגיש, שאתה עדיין חווה שיש לך רצון, שאתה בוחר. אז איך זה יכול להיות שאתה מרגיש שאתה בוחר אם אתה לא באמת בוחר? יש הרגשה, הרגשה היא גם כן חלק בלתי נפרד מכל התהליכים האחרים, מכל מה שקורה. גם ההרגשה הזו שאני בוחרת לדבר... עכשיו תסביר לו את מה ששאלתי. ושהוא יענה את מה שאת ענית. מה אני שאלתי אותו? אוקיי, אתה בוחר עכשיו לדבר איתי. מה אתה מרגיש? אתה מרגיש שאתה בוחר לדבר איתי? לא משנה האם אתה באמת בוחר. מה אתה מרגיש? אני מרגיש שאתה עכשיו בוחר, אתה יכול לבחור לדבר איתי, ואתה יכול לבחור לא לדבר איתי. אני מרגיש שיש, אני כן בוחר לדבר איתך, אבל יש משהו שגרם לי
גרם או גורם? גורם. לי, לרצות לדבר. מה זה משהו הזה? לא, רגע, רגע, שנייה. אז רגע. אם יש משהו כזה, אז איך זה שאתה מרגיש שאתה בוחר? איך זה יכול להיות? יש פה הרי דבר ויפוחו. מצד אחד אתה מרגיש שאתה בוחר, מצד שני אתה מבין שאתה לא בוחר. יש את התחושה. ها؟ יש לה תחושה. יש כן, הרגשה. אז איך זה יכול להיות שיש את התחושה הזאת? איך? איך יש אותה? אם אתה באמת לא בוחר, אתה אומר אני מבין שלא אני בוחר. אז למה אתה מרגיש שאתה בוחר? איך זה יכול להיות שאתה מרגיש שאתה בוחר אם אתה לא באמת בוחר? מה זה ההרגשה הזאת? תסביר לי את השאלה שלי. את השאלה. השאלה פשוטה. מכל הסשן הזה אני לא מצליח להבין. אז לאט לאט. מאוד פשוט. מאוד מאוד. מבלבל. בסדר, למה? אני גם אסביר לך למה זה מבלבל. אני גם אסביר לך למה זה מבלבל. זה מבלבל בגלל שזה הפעם הראשונה שאתה חושב על זה. גם בן אדם פעם ראשונה שנכנס לסין, שומע צלילים, הוא לא מבין מה, הוא בכלל לא יודע שהם מדברים. הוא אומר, לא, לא, תדע לך, הם מדברים, זה לא סתם צלילים, הם מדברים. אז הוא מתחיל להתרגל לשפה, ואז הוא פתאום, או, עכשיו הבנתי עוד מילה, הבנתי עוד מילה. בוא נלך מהמקום הזה. יש תחושה. תחושה. יש תחושה. של. של רצון. רצון. ש היא אומרת לי, לדוגמה, יוסי, אנחנו תמיד דוגמה. יש תחושה של רצון שיוצרת מחשבה. שהמחשבה בעצם אומרת לי, יוסי, משה, כן. משה, שלום. תדבר עם אליעד. עם אליעד. אוקיי. התחושה הזאת היא תחושה. ואתה גם מרגיש שאתה בוחר לדבר איתי אבל. אתה גם מרגיש שאתה בוחר. אתה בוחר אם לדבר, אתה יכול להגיד שאתה לא מרגיש שאתה בוחר. מה אתה מרגיש? התחושה גורמת לי לבחור. היא גם רצון, גם הבחירה היא רצון. גם הבחירה היא תחושה. היא תחושה, כן. יש תחושה שאני רוצה, ויש תחושה שאני בוחר. כן. אני אתן לך דוגמה, אתן לך דוגמה. נגיד בן אדם עכשיו לוקח את הכוס מים ושותה, בסדר? כן. אז הוא אומר, אני רוצה לשתות, אבל הוא גם מרגיש שהוא בחר אם לשתות או לא לשתות. ושני הדברים, והכל קורה מעצמו, זאת אומרת, אתה קיים כאירוע, אתה רוצה לשתות כאירוע, ואתה מרגיש שזה קרה בגללך כאירוע, זאת אומרת, גם זה שאתה חושב שאתה שתית כי רצית, גם זה רק תחושה. גם זה שאתה חושב בכלל שרצית קודם, גם זה תחושה. טוב. מה הבנת? הבנתי שבעצם התחושות שלנו מתחלקות להרבה חלקים. שזה, כל דבר זה אירוע. כל רגע הוא, כל חלקיק רגע, כל חלקיק רגע הוא אירוע. זאת אומרת, מציאות בפני עצמה, מציאות בפני עצמה. אני רוצה לדבר עם אליעד, זו תחושה. אני רוצה, זה התהוות כלשהי, לא תחושה, זה משהו מסוים, אירוע כלשהו. אני רוצה, אני עכשיו מדבר איתך, זה התהוות. גם אם אני לא רוצה לדבר איתך, זה גם התהוות. נכון. כל מקרה, כל הדברים, וגם אם אני חושב שדיברתי איתך, גם זה התהוות, וגם כל זה התהוות. גם מה שאתה זוכר מה שקרה אתמול זה גם התהוות. הכל זה מתהווה. הכל זה מתהווה כל הזמן. כל רגע ורגע. מעצמו. לא יודע מאיפה. אנחנו נחקור מאיפה. אוקיי, יש התהוות. יש התהוות. זאת אומרת, אבל מה הגענו? הגענו פה לעניין של אחדות. רוצה להגיד משהו? אנחנו הגענו לעניין של אחדות, שבעצם הבנו שהכל מתהווה. כמו שהשם מזורחת, כמו שהדג אף באקווריום, ככה אני רוצה, אני קיים, אני רוצה, התהוויות מסוימות. אוקיי? לאיפה זה מוביל? מה אתם חושבים? לאיפה זה מוביל? מה המקור? היי, וחכה. קודם כל תבין, זה דבר גדול מאוד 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 הדבר הזה. זה חוויה אחרת לגמרי. זה משהו אחר לגמרי. אתה כאילו פשוט רואה את, זאת אומרת, לאן זה מוביל? שאין לי זכות בחירה. כן, אבל קודם כל תבין ברמת החוויה. לא, אחר כך זה מוביל עוד מקומות מעניינים. אבל שנייה. זה אומר שבן אדם עכשיו מתחיל להסתכל על עצמם בחוץ. זאת אומרת, כשאתה, נגיד שאתה עושה משהו, אז זה לא אני עכשיו הולך לעשות, אתה כאילו מסתכל, זה כאילו כמו שאתה יוצא מעצמך ורואה עכשיו סרט שמתרחש. זה גם מוביל למקום שכלום לא שונה מכלום, ואם כלום, זה שכלום לא שונה מכלום זה נכון, אבל שום דבר לא שונה משום דבר אחר. נכון, ואם אין שינוי בעצם, אז אין כלום. לא, הכל אחד, אבל יש שינויים ביניהם. לא, בהוויה שלהם יש. בהוויה, בצורה שלהם, אבל זה ביטוי. יש פה כמה דברים, יש פה כמה דברים. דבר ראשון, אנחנו מבינים שכל הדברים זה אותו דבר. זאת אומרת, זה שיש פה יד, זה שיש פה משענת, זה שיש פה קיר. זה כמו הרצון. זה בדיוק כמו זה שאני קיים, זה בדיוק כמו זה שאני מדבר. אני מדבר בדיוק מאותה סיבה שיש פה קיר. זה לא ש,
הקיר נמצא כי בנו אותו לפני 300 שנה, ואני מדבר כי אני איזה חכם.